הערב בחדשות 20, 4 ימים לפני שהולכים לבחירות, סליחה, יש לנו פה תקלה, קבינט הקורונה החליט סגר על הערים האדומות החל מיום שני, בין הערים גם ירושלים, בית שמש ובני ברק, מיד נהיה עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. משבר אמון בין הציבור הדתי לבחירי מערכת הבריאות בעקבות החלטות שמתפרשות כאיפה ואיפה. תפילות וישיבות לא, הפגנות בבלפור כן. מתיחות בגבול הצפוני, הסורים מייחסים לישראל את התקיפה הלילית במדינה, וגם גל חום כבד מאוד יסתיים רק בשבוע הבא, ובינתיים מפלס הכנרת ממשיך לשבור שיאים. חדשות 20 מתחילים. פותחים בהחלטה הדרמטית של היום, קבינט הקורונה החליט סגר החל מיום שני ב-30 ערים ברחבי הארץ, בהם גם בני ברק, ירושלים, בית שמש. איתנו הלל ביטון רוזן, שלום לך. שלום שרה, אנחנו בהמשך נהיה עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. ראשית על ההחלטה, תספר קצת על מאחורי הקלעים. כן, אז כרגע, לפי מה שאנחנו ככה מצליחים להבין, היה קבינט מטבע הדברים סוער ומורכב. אחד מהוויכוחים שהיו שם ויכוח משולש בין אלקין, גלנט והשר דרי. למעשה השר גלנט אמר, הנה תסתכלו, שנת הלימודים רק נפתחה, עדיין אי אפשר לראות נתוני הדבקה והגענו לנתונים כל כך חמורים. השר אלקין אומר לו, לא, הסיבה שהגענו לנתונים כל כך חמורים זה תחילת שנת הלימודים בחינוך החרדי, שהיא כבר קרתה לפני שבועיים, ועכשיו אנחנו רואים רק את תחילת ההדבקה שלה. ואז קופץ השר דרי, מאוד כועס, אומר, עוד הפעם אתם אומרים, האוכלוסייה החרדית, עוד הפעם אתם מפנים את האצבע המאשימה. מיד בתום קבינט הקורונה יוצאת סיעת יהדות התורה, לאחר שליצמן מסרב לנהל דו-שיח שם עם פרופסור גמזו, וכותבת מכתב לראש הממשלה, בו היא דורשת שיתערב ביחסים בין החרדים לבין פרופסור גמזו, כלשונם, הם טוענים לאפליה מכוונת. תשמע, אי אפשר להגיד שזה החרדים מול פרופסור גמזו, כי יש פה... אנחנו רואים, הלל, אתה ואני רואים במשך כל התקופה האחרונה שבאמת יש הגנה על הנושא של הפגנות והחלטה כאילו זה הדבר הקדוש ולכן מותר לסכן את האזרחים. בוא נשמע דברים שאומרת לי כאן לפני יומיים פרופסור גילי רגב מבית החולים שיבא. הנה. חוששת שאנחנו נהיה במצב של חלילה איטליה או ניו יורק? אם אנחנו נמשיך כך ולא יעשו משהו גם לקראת החגים, אנחנו נראה תוך שבועיים שלושה מה קורה עם בתי הספר, ואני צופה שנראה עלייה של מקרים נוספת על המקום הגבוה שבו אנחנו נמצאים, ועל זה לפתוח חגים שבהם אנשים מתכנסים, בין אם זה בארוחות המשפחתיות או בבתי הכנסת, גם אם בתי הכנסת יהיו בחוץ, אבל יהיו הרבה אנשים בחוץ, ושוב, השאלה אם יאפשרו לאנשים להתפלל בתוך מבנים, זה יכול להיות נורא והיום. ומה את אומרת על ההפגנות שמאשרים עשרות אלפים ביחד? קודם כל, אני חושבת שאת הדמוקרטיה צריך לשמור עליה, גם אם זה מסכן את האנשים. אני חושבת שאנשים שמבינים שהם בסיכון לא יוצאים להפגנות האלה, אני מאוד מקווה כך. אז הדמוקרטיה צריך לשמור עליה גם אם זה מכניס אותנו, גם אם זה מסכן את האנשים. היא אחר כך קצת ניסתה לחזור בה, אבל הדברים הם מאוד מאוד ברורים. ישב כאן גם פרופסור גרוטו ואחרים, אנחנו רואים שיש פשוט החלטה, או שזה איזשהו מקום סוציולוגי של הרופאים, שנראה להם שזה הגיוני לעשות הפגנות, ותפילות לא. זאת החלטה פשוט שערורייתית. לקחת עכשיו 30 יישובים, שחלקם מרכזיים וגדולים במדינת ישראל, ולהגיד לאזרחים שם, אתם לא יכולים לצאת 500 מטר מהבית שלכם, הילדים שלכם ישבו איתכם בבית, בודדים יוכלו לצאת למקום העבודה שלהם, ואותם אנשים שהם בסיטואציה הנוראית הזאת, יצפו ב-30-40 אלף איש מתגודדים סביב בית ראש הממשלה, רוקדים, שרים, בלי מסכות, מחבקים אחד את השני. אין מילים בכלל לתאר את זה. כמו שהיום אנחנו שומעים גם מבחירים במשרד הבריאות וגם בקבינט הקורונה, הטענה הזאת חוזרת שוב ושוב, אבל גם זו לא מוציא אפילו מילה על העניין הזה. אם אפשר להגיד שאין בתי כנסת ואם אפשר להטיל סגרים בעשרות ערים, אפשר גם להגיד שערך הדמוקרטיה שכל כך מקדשים אותו,
הוא כרגע ימתין, ויפגינו בהתאם להגבלות בצורה הרבה יותר מצומצמת. בוא נראה דברים שאומר היום פרופסור רוני גמזו, כשהוא מבשר על הטלת הסגר, הנה. מצב התחלואה, במיוחד היום בבוקר, עלה מדרגה, מדרגה נוספת. והכלים שאני המלצתי בפני ממשלת ישראל וקבינט הקורונה, היום אחר הצהריים, זה להטיל מסגרת של סגר על מספר ערים אדומות, שכולל גם הגבלת תנועה בתוך העיר, כן סגירת מערכת החינוך, כן הגבלה על עסקים ועל מסחר, יתר הערים שלא יותמו למגבלות הללו. בקבוצת הערים האדומות עם התחלואה הגבוהה, אנחנו ננהיג שם עוצר לילי, כן, אין ברירה, וכן, כמובן, סגירת מערכת החינוך. מצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום יאיר. שלום, ערב טוב. אומר רוני גמזו בין השאר, אחוזי התחלואה בחברה הערבית הם 28%, אחוזי התחלואה בחברה החרדית הם 20, כלומר מסך כל החולים 22% הם מהחברה החרדית, 28% מהחברה הערבית, ולכן שם יהיו סגרים. כשאני מחלקת את כלל האוכלוסייה בארץ, אני רואה שהם, זה לא באמת, זה לא שהם חולים כפול ממה שקורה בכלל האוכלוסייה. מה שמעניין אותנו את משרד הבריאות ומערכת הבריאות כשהיא באה לחשב ולהחליט מהו אזור אדום, מהו אזור כתום ומהו אזור ירוק, זה בעיקר הצטברות של מקרים של תחלואה בשטח תא, שטח מדויק, מסוגר, ספציפי לפי ערים או לפי יישובים, ובערים גדולות כמו בירושלים, לדוגמה, זה יהיה לפי שכונות. בעצם מבינים שאיפה יש צבר תחלואה מאוד מאוד גדול, שם הסגר זה מחויב. מקודם אמר חברי ליל רוזן ביטון כי ההחלטה היא שערורייתית. אני חושב שזו החלטה אחת אחרונה, ניסיון אחרון בעצם שמדינת ישראל הולכת איתו לפני סגר כולל. אנחנו נמצאים בלמעלה מ-3,141 מקרי תחלואה ביממה האחרונה. גם היממה הזאת מספרת על נתוני תחלואה גבוהים. נדמה כי אין דבר שיעצור את הקצב הזה. גם התחלואה, אנחנו זוכים היום בצהריים, האוניברסיטה העברית ומומחי הדסה מחשבים ומעריכים את התחלואה בכך שבעוד מספר שבועות פורים בודדים נגיע למעל 600 חולים חדשים. מדינת ישראל, מערכת הבריאות, נמצאת בפירוש, בסף אי ספיקה של מערכת הבריאות, ומשם זה קטסטרופה כללית. ויאיר, אתה חושב שאנחנו הגענו לצעד הזה מאוחר מדי? לא עשינו כלום בחודש האחרון. חוץ מלדבר על הרמזור, ובמשך 3 או 4 ישיבות ממשלה, דיוני קבינט הקורונה, הוא לא עבר, בעצם לא נעשה כאן דבר כדי לעצור ולהאט את השתתפות המחלה. אני רוצה רגע לשאול את הלל, מה אתה חושב על מה שאומר יאיר? הוא באמת כל כך מסכים, אני מסכים מה שהוא אומר, ויתרה מכך, את יודעת, אנחנו כאן באולפן הזה, אני לפחות טענתי, וזה חלילה בטח לא לתפוח לעצמי על השכם, שאין דבר שיכול לעצור את התפשטות המגפה מלבד ללכת לסגר כללי. אין, פשוט אין. ככל שגררו את זה, עוד כשהיה 700, 800, 900 ו-1,000 נדבקים, והיום הגענו ל-3,000. ביום. בזמנו היו 2, 3, 4, אני זוכר שהיו 5 נפטרים ביום, זה כבר היה כותרות. היו 24, היה נפטר אחד בשעה במדינת ישראל, ועדיין מדברים פה על משחקים של סגר, של 30 ערים, של 40 ערים, הרי זה לא משנה, עד שלא יעשו סגר כללי, ופה צריך להגיד לטובה את חבר הכנסת בנט, אין מנוס מהלכת לשבועיים, שלושה של סגר כללי, כדי לעצור את התפשטות התחלואה. הבעיה, אנשים הבעיה נפטרים לא פה מדי יום והמון. יאיר, למה, למה סגר לא הפתרון? הבעיה היא שסגר הוא לא הפתרון. סגר הוא הדרך היחיד שאפשר לשטח את העקומה. השאלה הגדולה היא, האם בסוף הסגר יש לאן לקום, לאן לשאוף? כל עוד לא מקימים פה מערך של חגיגות אפידמיולוגיות, כל עוד שלא מקימים מערך שיכול להכיל את הכמות של 400 חולים ביום, שזה היעד שציבה הממשלה, ולסגור לסגור עליהם מעגל ולדאוג לבודד, לעצור ולקטוע את שרשרות ההדבקה, אין שום טעם בלהיכנס לסגר. ולכן בין השאר זו הסיבה שבחודשים האחרונים, בשבועות האחרונים, מאז חודש מאי, מאז תחילת יוני, תחילת הגל השני, לא עשינו סגר, כי למעשה לא הייתה כל תוחלת לו. אפשר לסגור את המדינה, אבל ביום שבו תפתוח את המדינה, אם לא תהיה מוכן עם מערכת הכלים, התותחים הכבדים ביותר, כדי למנוע אפשרות של גל חדש, אין שום סיבה לעשות סגר. מעניין. אנחנו כן, יהיה לנו עוד הרבה מה להרחיב על זה. אנחנו בהמשך נהיה גם עם שר הבריאות יולי אדלשטיין.
נהיה גם עם הרב מרדכי בלוי מבני ברק. שאלה מעניינת שכדאי שתפנו לכבוד השר אדלשטיין, מה נעשה בחודש האחרון? שמענו רק מה לא. שמענו אזהרות לא סגר, שמענו לא רמזור, אבל מה כן? שום דבר לא נעשה בחודש האחרון כדי לעצור את ההתפשטות של המגפה, ואנחנו רואים את התוצאות שלה היום, והן תוצאות קטסטרופליות. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה שהיית איתנו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה גם לך. אנחנו כמובן, כאמור, נעסוק בזה בהרחבה בהמשך. ועכשיו נאמר שלום לקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. ערב טוב. ערב טוב, שרה. אז שני כמעט פיגועים שקורים היום, גם בגזרת שומרון וגם בעזה. כן, סיפור של עזה, סיפור שלא היה ברור מלכתחילה מה עומד מאחוריו. שעת לילה מאוחרת, תצפיתניות של צה"ל מזהות פלסטיני שמנסה לחדור לתוך שטח ישראל, מיד מוזנקת אליו קבוצת חיילים, כפי שהנהלים במרחב הזה קובעים, ואז אותו מחבל שנסע על גבו מטען, משליך את המטען הרחק ממנו ומתחיל להתקדם לעבר החיילים כשסכין נמצאת בידו. אז החיילים תופסים אותו, ולא יודעים בהתחלה שמדובר באכן בפיגוע או בניסיון פיגוע או בהכנה לפיגוע. כל זה מתרחש על הגדר ממש, וכעבור שעות אחדות, כאשר עולה השחר, מתגלית תמונה שבה יש גם מטען גדול מאוד שאותו נסע על גבו המחבל הזה, כן. התכוון לחצות את הגדר, לפוצט את עצמו לחיילים, ברוך השם, האירוע הזה מסתיים בשלום. כן, גם אירוע שמסתיים לא לגמרי בשלום, בפציעה קלה של ניסיון שוד ותקיפה בכבישי השומרון. אנחנו כבר יודעים שזאת טקטיקה של מחבלים שם, מציגים כאילו יש מצג של איזשהו פאנצ'ר, ובסופו של דבר תוקפים וגם מנסים לגנוב. נכון, לכן מדובר ביהודי שנוסע בטעות ולא מכיר את כל כבישי יהודה ושומרון באזור התעשייה ברקן, ואז מכונית פלסטינאית מבחינה בטעויות שלו, מתנגשת בו מאחור, הוא כמובן יוצא לבחון מה קרה, ואז הם נכנסים לתוך הרכב שלו, לא לפני שהם פוגעים בו, פוצעים אותו בצורה קלה ונמלטים עם הרכב הזה. עוד שיטה של הפלסטינאים לנסות לפגע ביהודים בתושבי יהודה ושומרון, או סתם ישראלים שנוסעים בכבישי יהודה ושומרון, כפי שהיה במקרה הזה, אירוע שמבצעים בפציעה קלה. כרגע המשטרה מנסה לאתר את הרכב, לפי דעתי זה לא משמעותי, אבל דומני, שרה, שהערב הזה, כאשר מסתכלים אנחנו צפונה ומקבלים את תמונות הלוויין מהפעולה שהייתה אמש, כן. באזור סוריה, אנחנו מקבלים תמונת מצב מאוד מעניינת. בשתי הימות האחרונות, דיווחים סורים על כך שצה"ל, מדינת ישראל, תקפה עמדות ומתקנים ומשלוחי נשק של האיראנים. כן. הפעם לא מדובר בשדה התעופה הבינלאומי של דמשק, אלא מדובר באזור טאנף 4, טאנף T4. כן, מאזור טאנף בזה... יצאו המטוסים כך לפי הדברים, כן, הללו. כן, אנחנו נרחיב בהמשך. תודה רבה, קובי פינקלר. אנחנו תודה. להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך ראיון עם שר הבריאות, יולי אדלשטיין, כבר חוזרים. אנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לשר הבריאות יולי אדלשטיין. טוב. הייתם צריכים להגיע ל-3,000 נדבקים ביום ומעל 20 נפטרים כדי להגיע לסגר? א', עוד לא הגענו לסגר כללי, כולי תקווה ותפילה שלא נגיע לשם. ב', זה לא בושה שמיום כניסתי למשרד עשיתי את הכל על מנת להימנע מסגר כללי. ניסינו ללכת בהגבלות מסוימות, לצערי כל פעם נתקלנו בהתנגדות ומאבקים, וכאילו אנחנו מביאים איזושהי ענישה לציבור ולא ניסיון לטפל, כפי שאמרתי, בבעיה בריאותית ולהימנע מסגר. עכשיו אנחנו באמת כבר נמצאים במספרים כאלה שעושים את הצעד האחרון, כן. סגר על 30 היישובים האדומים, שאנחנו מקווים אולי ייתן את אותותה ונוכל לפחות לבלום את התפשטות, כן. המחלה. אבל זה לא מאוחר מדי? לא הגעתם לזה מאוחר? לא, אין מאוחר מדי. זה לא שיש איזושהי תמונה אידיאלית במדינה אחרת, איפה שהשתלטו על הנגיף. כל המדינות שנפתחו אחרי הסגר נמצאות במגמת העלייה,
שמענו אתמול את קאנצלרית מרקל, ואנחנו יודעים מה קורה בבריטניה. בכל המקומות האלה יש עלייה. זה לא שאני שמח חס ושלום או, כן. או מתנחם בזה, אבל צריך להבין, מדובר פה בנגיף מאוד ערמומי שיודע להילחם, אבל אנחנו בסופו של דבר כן. נכריע אותו. אבל יש לכם בעיה חמורה של חוסר אמון של האזרחים. בגל הראשון כולם הקשיבו. עכשיו יש תחושה של החלטות שיש בהן ריח פוליטי. הפגנות המוניות בבלפור זה קדוש, כי הדמוקרטיה היא דבר קדוש, אבל תפילות זה לא קדוש. מסכים איתך לגמרי, ואמרתי ואני חוזר ואומר, אם אני, כאיש דתי, יכול להגביל תפילות בבתי הכנסת, ולדרוש כל מיני באמת הגבלות על עניינים דתיים, שזאת דרך אגב זכות יסוד ומי כמוני יודע. ובאותו זמן מסבירים לי כל פעם שהפגנות זה קדוש וזכות מחאה כן. היא קדושה, אז אני לא מזלזל בזה, באמת זכות להפגין עוד זכות קדושה. אבל אם בבתי כנסת מותר להגביל, אז גם כנראה בהפגנות. ועוד לפני שהגבילו, אני קורא לכל האזרחים להבין שלצד הזכות הקדושה הזאת להפגין, אין שום זכות להדביק אחרים ולשלוח אותם לבתי חולים. אז לכן אני שואלת, אתה שר הבריאות, אתם צריכים להורות שגם הפגנות יהיו אסורות על פי הנחיות שלכם. ואז אני לא מדברת רק על מניעת הדבקות, אלא אמון הציבור יחזור ויבינו שאין החלטות שיש בהן איפה ואיפה. לא, ההחלטות באמת ללא איפה ואיפה, הנגיף כידוע הוא חסר דעות פוליטיות. דרך אגב, לגבי ההפגנות צריך להבין, גם משמאל וגם מימין, ברגע שאין שמירה על הכללים, מתבצעת הדבקה. אבל אני חוזר ואומר, כשר הבריאות, ודרך אגב, אין לי מושג מה הדעות הפוליטיות של המנכ״ל שלי, ואין לי מושג מה הדעות הפוליטיות של רוני גמזו. כן. גם הם הביעו דאגה. ממה שקורה בהפגנות. אז לכן אני חושב שהגיע הזמן שגם אחינו המשפטנים יפסיקו להחזיר את התשובה הזאת כל פעם שזאת זכות יסוד ואי אפשר לפגוע בה, ויבינו שיש זכויות יסוד נוספות, כמו חופש תנועה, כמו חופש תפילה, שכן פגענו בהן. אני מראיינת את ראשי מערכת הבריאות, כולל את פרופסור גרוטו, כולל רופאים אחרים, והם משדרים כל הזמן שהם לא מתרגשים מההפגנות, כי זה דבר מאוד קדוש כנראה. לכן אני חושבת שאנחנו צריכים לשמוע משר הבריאות את ההוראה הברורה שאומרת, אם יש סגר, אז גם הפגנות לא יהיו. הנה, שמעת את עמדתי הברורה מאוד. דרך אגב, כמו שאמרתי, רוב הבכירים במשרד הבריאות ובמערכת הבריאות חושבים בדיוק כמוני, ולא מבחינה פוליטית. ההפגנות, לא חשוב מאיזה צד באות, מהוות סיכון, ואני חוזר ואומר, יש זכויות יסוד נוספות שלצערי הרב פגענו בהן, כן. צריך גם לדעת להגביל את ההפגנות. לסיום, אתה מרוצה מהתפקוד של פרופסור גמזו, שאולי הוא לא היה בחירה נכונה? לא, אני לא מתחרט לרגע. שמיניתי את פרופסור גמזו, אני חושב שהוא עושה עבודה יפה. פה ושם היו טעויות, זה לא סוד, מי שלא עושה גם לא טועה. כן. אבל אני באמת רואה בדאגה שעמיתיי בממשלה או בכנסת מוצאים דרכים לתקוף אותו על כל דבר ועניין. אני פשוט רוצה שכולנו נבין. הוא עושה את העבודה על מנת ש... נצליח להתגבר על קורונה על מנת שנהיה בריאים. וצריך לאפשר לו לעשות את זה, ואם לא מסכימים, אפשר לפעמים גם להתווכח בקבינט הקורונה. כן. שר הבריאות יהודי אדלשטיין, תודה רבה ובריאות טובה. בריאות טובה לכולנו. עכשיו לעניין הבא, האם מתוכננת הקפאת בנייה ביהודה ושומרון? הוועדה שאמורה להתכנס כדי לאשר את הבנייה לא מתכנסת כבר חצי שנה. איתנו בעניין הזה, יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, ערב טוב. ערב טוב, שרה, מה שלומך? בסדר גמור. מה זה אומר? מה המשמעות שהוועדה הזו לא מתכנסת? תראי, אנחנו מדברים על 6 חודשים שהוועדה עצמה, שמועצת התכנון, לא התכנסה. ולכן כ-5,500 יחידות דיור לא אושרו בשטחי יהודה ושומרון. המשמעות היא מן הסתם הקפאה דה פקטו, אולי אין הקפאה רשמית, אבל אכן יש הקפאה ביהודה ושומרון. כל עוד הוועדה לא מתכנסת והממשלה מחטטת את רגליה בנושא הזה, הדירות האלה גם לא יאושרו ובאמת לא תהיה בנייה. מועצת יש"ע יצאה היום בקמפיין מאוד נרחב, והיא אמרה אין ריבונות, יש הקפאה, ובאמת זה המצב בשטח. כן, אז נמצא לידך יגאל להב, ראש מועצת קרני שומרון. שומע אותנו?
נכון. כן, כן, אני שומע, התחברתי כעת. יפה. אז אני מניחה שלפני שהתחלתם בקמפיין שאמור ללחוץ את נתניהו לכנס את אותה ועדה, היה לכם איזשהו קשר עם משרד ראש הממשלה, אני לא יודעת אם ראש הממשלה בעצמו, מה התשובות שאתם מקבלים? קודם כל, אלוואי, אז כנראה שלא היינו יושבים פה. הדבר השני שעובדתית, כבר חצי שנה שהוועדה לא מתכנסת, רק כדי להבין על מה מדובר, אני בתהליכים כבר 4 שנים לאשר כפר לילדים אוטיסטים. אני נמצא על הקצה שלו לפני הפרסום של המכרז כדי לעודד עמותות כדי להגיע. ברגע שאין ועדה, אני לא יכול לקבל את היתר על התב"ע. תסתכלו על הכבישים שלנו. רק שבוע נהרגו 5 חבר'ה על כביש 55, בתוכם 2 ילדות. יש כבישים שמחכים לוועדה כדי שתאשר את הכבישים. אז אני שואלת, אבל זה הקיום היומיומי שלנו, שמתעכב בגלל בירוקרטיה או בגלל החלטות פוליטיות. כן, אני שואלת, מה התשובות שאתם מקבלים? מה אומרים לכם? למה זה לא קורה? עוד פעם, סליחה? האם יש הקפאה? אמרו לכם, כן, יש הקפאה, אנחנו, זה על השולחן? תראה, אני... את שואלת מדוע זה לא קורה? אני מתאר לעצמי שיש פוליטיקה מעל הראש של כולנו. כדי לסגור שלום עם מישהו אחר, או כדי לקדם אינטרסים אחרים, אז יש תמיד את החיילים הפשוטים שצריכים לשלם את המחיר. ובדרך כלל זה אנחנו. ואין בזה שום הגיון. אם אנחנו רוצים באמת לקדם אורח חיים נורמלי, שבו בן אדם יחוצה לסגור מרפסת, רשות רוצה לבנות, רוצים לקדם מוסדות חינוך, ציבור, אנחנו לא צריכים להיות תלויים, לא בהסכם שלום עם האמירויות, ולא בהסכם שלום עתידי אולי עם אחרים. לא יכול להיות, אנחנו לא איזה קלף מיקוח. אנחנו לא צריכים שירג אצלנו מישהו כדי שנקבל אישורי בנייה. אין בזה שום הגיון, זה לא התנהלות, זה לא ניהול נכון, וכבר די נמאס לאנשים מההתנהלות הזאת. אנחנו לא צריכים לחיות מבחירות לבחירות כדי לקבל את הדבר הבסיסי שקיים היום בכל הארץ. כן. את הפירורים, אתה מתכוון. יש באמת פירורים. הרבה מאוד חברי ליכוד בתוך מועצת ישע, כולל שלמה נאמן למשל. האם יש לכם איזה שהם תשובות שאתם מקבלים מהממשלה? לא, אין שום תשובות. אם היו תשובות, אז אני אתאר לעצמי שבאמת יש לנו דברים אחרים לעשות. הרעיון הוא באמת לא לעצור את התכנון האורבני שיקבע לאן ההתיישבות הולכת. זה לא הגיוני שיקרה את זה, לא ברמת גן ולא בכפר סבא ולא בדרום השרון. אף אחד לא היה חושב לרגע אחד שוועדות תכנון לא ייפגשו. כן. גני ילדים, בתי ספר, אנחנו פותחים את שנת הלימודים, אנחנו צריכים להאריך לעוד שנה, שנתיים. בלי היתרים, אי אפשר להתחיל לבנות. כן. כבישים, בתים, אני מדבר על הדברים הכי בסיסיים. כן. תחשבי, כפר לילדים אוטיסטים. אין לילדים אוטיסטים צעירים איפה להיות בשומרון. הם צריכים לנסוע לטבריה, לבאר שבע. כן. מה ההיגיון שלא נותנים להם מקום פה אצלנו? אנחנו נמשיך לעקוב. יגאל להב, יפעת אריאלי, תודה רבה לשניכם. תודה. אנחנו להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. עכשיו למערכה של ישראל בסוריה, מערכות ההגנה האוויריות בחומס הופעלו בעקבות תקיפה באזור, כך דווח אמש בסוכנות הידיעות הסורית הרשמית סנה. איתנו תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אני מבינה שזו לא תקיפה רגילה. אני כבר לא יודע מה זה רגיל ומה לא רגיל, אנחנו תוקפים בסוריה כל הזמן. כן. יש תקיפות גדולות יותר, יש תקיפות קטנות יותר, זאת נראית על פי הדיווחים תקיפה קצת יותר גדולה מהרגיל, אבל לא משהו חריג לחלוטין, אנחנו פשוט, זו מערכה מתמשכת, שאנחנו מנהלים כדי למנוע מהאיראנים להתבסס בסוריה, וכדי למנוע מהאיראנים להעביר דרך סוריה אמל"ח, אמצעי לחימה לחיזבאללה, וכנראה שבימים האחרונים היו שתי תקיפות ברצף לאחר תקופה של כחודש שבהן לא היו, שבמהלכו לא היו תקיפות, שנועדו לטפל בהצטברות של יכולות איראניות בסוריה, בדרכן ככל הנראה ללבנון. היכולות האיראניות האלה מסכנות את חיל האוויר הישראלי? בהנחה, יש חלק מהסברות, הן שמה שהותקף זה ממצאים שהאיראנים העבירו כדי במסגרת התבססותם בסוריה, לאפשר הגנה אווירית טובה יותר. ואם אכן מדובר במערכות האלה, אז כן, כל דבר שיורה לעבר מטוסים מסכן את חיל האוויר הישראלי. נכון
שישראל יש לה פתרונות לחלק מהאמצעים האלה, אבל תמיד יותר טוב שאתה משמיד אותם לפני שהם מאיימים עליך. כן. אתה לא צריך לדכא אותם כשהם כבר פרוסים וערוכים. מה אפשר להגיד על מיקום התקיפה? מדובר במשולש הגבולות ירדן, עיראק, סוריה, הרבה מזרחה. מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? היעד שהותקף הוא הבסיס האווירי T4, שנמצא באמצעה של סוריה, למען האמת. הוא תקף לכאורה, על פי הדיווחים, מדרום, כלומר, מכיוון מפגש הגבולות הירדני-עיראקי-סורי, ששם יש בסיס אמריקאי, מקום שנקרא טנף, ממנו, מאשר האזור שבשליטה אמריקאית, לכאורה בוצעה התקיפה. אלה דיווחים, קשה לאמת את הדיווחים האלה, אבל מה שברור זה שהתקיפות האוויריות של ישראל מתבצעות מכיוונים שונים, אתה צריך לשמור את ממד ההפתעה, אתה צריך כדי להיות אפקטיבי ולהגן על עצמך בצורה הטובה ביותר, אתה צריך תמיד לבוא ממקום בלתי צפוי, וכנראה הפעם כנראה הגיעו מהכיוון הזה. כן. המערכה הזאת יימשך, אין לי ספק, שהאיראנים לא מתכוונים לוותר, וככל שאנחנו מתקרבים לנקודת ההכרעה במערכה בין איראן לבין ארצות הברית, שזה בעצם השלושה בנובמבר, אבל חלק מההתלקחות האפשרית עלולה להתרחש עוד קודם לכן, על רקע כל מיני צעדים שהאמריקאים נקטו, הסנאפבק והסנקציות הנוספות שמטילו גם היום על האיראנים, כן. על חברות איראניות, והאפשרות שהאמברגו הנשק מעל איראן יוסר, כל הדברים האלה מתכנסים לחודשים הקרובים, והאיראנים נחושים לחזק כמה שאפשר את חיזבאללה לקראת האפשרות של התלקחות כזו, כדי שהוא יוכל להוות איום לישראל ולאזן את היתרון שיש לארצות הברית כלפיהם. ועד כמה כשאנחנו תוקפים אנחנו מתואמים עם האמריקנים? במידה והתקיפה אכן בוצעה מהמקום שבו מדובר, אני מניח שהיה צורך גם בתיאום עם האמריקאים, כי זה אזור שבו יש לאמריקאים נוכחות. Mm-hmm. אבל באופן עקרוני, אני חושב שלא צריך לתאם עם האמריקאים כל צעד בשעל במהלך הזה, יש תיאום עקרוני שמצביע על כך מבחינת ארצות הברית. כן. בישראל יש אור ירוק לפגוע בהתבססות האיראנית בסוריה. אם זה מחייב שיוצר איזשהו סיכון לגורמים אמריקאים, אני מניח שמעדכנים אותם. עד כמה אתה רואה שינוי במדיניות של צה"ל מאז כניסתו של הרמטכ"ל אביב כוכבי? אני חושב שזה המשך מדיניות, זה כבר התחיל בתקופתו של אייזנקוט. זו מדיניות מתמשכת, אבל זה לא קשור לרמטכ"ל. המדיניות הזו לא מדיניות של הרמטכ"ל, זו מדיניות של ראש הממשלה ושל שר הביטחון. אלה שקובעים, הרמטכ"ל מציע איך לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, אבל אני חושב שהמדיניות הזו היא מדיניות של מדינת ישראל, לא לאפשר בשום פנים ואופן לאיראן להתבסס בסוריה ולהפוך את סוריה לבסיס קדמי של איראן בסמוך לגבול ישראל, לא לאפשר לאיראן לבסס תשתית טרור לאורך הגבול יחד עם חיזבאללה, ולא לאפשר לאיראן להעביר נשק מתקדם לידי חיזבאללה, כן. דרך סוריה. כל הדברים האלה זה מדיניות שישראל נוקטת בה כבר מזה זמן, תוך שהיא נמנעת מלהתערב בסכסוך הפנימי בסוריה, וכתוצאה מכך בעצם קרה מה שקרה בתוך הסכסוך הזה, שבו הרוסים, יחד עם האיראנים ויחד עם כמובן אסד, הצליחו להשיב לשליטתם חלקים מרחבים של סוריה, אם כי עדיין לא ישלים אותם לך, ועדיין יש להם הרבה בעיות, ויש להם מתיחות עם טורקיה, הסיפור הסורי עוד לא נגמר. כן, בוא לסיום נדבר על מה שקורה בגבול הלבנוני, והזכרנו כמובן את חיזבאללה ואת הניסיונות של איראן לחמש אותה, אנחנו רואים אפילו על פני השטח התבצרות של חיזבאללה לא רחוק מהגדר הצפונית שלנו, מצד אחד, מאידך ישראל לא רוצה להגיע לחיכוך גלוי מול חיזבאללה, שם. כן, חיזבאללה לא נמצא בסמיכות, לא רחוק מהגדר, חיזבאללה נמצא על הגדר. Mm-hmm. ראינו כשהוא רצה להפגין את יכולתו להגיע לגדר, הוא לא היסס לפתוח שלוש פרצות בגדר, שאפשרו לו להפגין את יכולתו להרתיע את ישראל. הוא גם ניסה לראות לאחרונה בשני מקרים לאורך הגבול, הוא בהחלט נמצא בסמוך לגבול, והוא רוצה לפגוע בחייל ישראלי כדי ליצור איזו משוואה כזאת שאומרת שאם ישראל פוגעת באנשי חיזבאללה בסוריה, הוא מגיב. זה דבר שלא היה עד עכשיו, והוא רוצה לייצר את משוואה כזאת. קודם לכן השאלה מה יקרה אם ישראל תפגע באנשי חיזבאללה בסוריה הייתה שאלה פתוחה. ישראל אמנם נזהרה לא לעשות זאת, אבל לא נמנעה לחלוטין מלפעול. כן. אגב, בתקיפות האחרונות יש הרבה מאוד נפגעים בקרב הגורמים הפרו-איראנים, אבל אין נפגעים בקרב חיזבאללה, כך שלא נוצר אתגר מחודש מבחינת חיזבאללה, אבל הוא עדיין מחויב לפגוע, ואנחנו צריכים להיות ערניים. צריך לזכור שמצד שני קוראים לו דברים איומים ונוראים בתוך לבנון,
לא רק הוא, אלא גם האיראנים וגם כל תומכיהם למיניהם נמצאים כן. כרגע במצוקה, שאפשרה בין השאר את ההתקדמות שלנו מול, מול האמירויות, ובתוך לבנון יש לחץ גובר והולך על, על השלטון כן. להחליש את יכולת ההשפעה של חיזבאללה על המתרחש במדינה, זה דבר שהרבה יותר מציק לחיזבאללה מאשר המתח מול ישראל לאורך הגבול. כן, וכמו שאתה אומר, בעצם כאשר אנחנו מתחזקים עם האמריקאים מול איחוד האמירויות, מחזקים את הקשרים עם המדינות שכן רוצות איתנו שלום, אז כמובן שזה גם מחליש או מאיים באיזשהו אופן על איראן, חיזבאללה, הציר הזה של סוריה, לבנון. תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה ערב טוב. תודה רבה. ואם הזכרנו את הנורמליזציה והיחסים המתחממים עם איחוד האמירויות, אנחנו רוצים להבין מה בעצם הפוטנציאל, לא הבריתות הביטחוניות, אלא יותר הכלכליות. איתך, ארז צדוק, הפרשן כן. הכלכלי שלנו, ערב כן, טוב. כן, ערב טוב. בואי נתחיל דווקא ממה שאמרת פה, שזה מחליש מבחינה ביטחונית את איראן, את כל את ציר הרשע הזה. אז גם מבחינה כלכלית זה מחליש את האויבים שלנו. תראי, יש את ה-BDS עדיין, את יודעת, ארגוני החרם על ישראל שפועלים mm-hmm. כדי לשמר את החרם על אותם מפעלים שפועלים מיהודה ושומרון, אותם מפעלים ישראלים. ואת יודעת, ברגע שאותם אנשים שרוצים להזמין מוצרים מישראל, ואני מדבר בעיקר על רשויות, רשויות מקומיות, רשויות כאלה ואחרות ומדינות, כי האדם ברחוב שהולך לסופר, באמת שלא מעניין, לא באירופה, מעניין לא אותו מעניין אותו מאיפה זה הגיע, הוא קונה, ה-BDS כבר לא, באמת לא בראש שלו, זה כבר עברנו את זה מזמן. כן. הבעיה שעדיין קיימת למפעלים ביהודה ושומרון, וגם היא הולכת וקטנה, זה כשהרשויות מזמינות, כשהמדינות עצמן מזמינות מתקציב המדינה שלהן, ואז הן כן מתייחסות לנושא הזה. עכשיו, בא פקיד באיזושהי רשות מקומית, ואומר עצמו, כן, אני רוצה להזמין איזושהי מערכת או מכונה, והדבר הטוב ביותר מיוצר ביהודה ושומרון. עכשיו, מצד אחד אומרים לו, ה-BDS יש פה אפרטייד, ולא כדאי לך, ומתעללים בערבים והכל. מצד שני, יש נורמליזציה של איחוד האמירויות. הוא רואה מה קורה פה, הוא רואה את המטוסים שלנו שם, הוא רואה את הנורמליזציה, הוא רואה את היחסים החמים, הוא רואה את הידידות, הוא רואה מזכרי הבנה כלכליים נחתמים, והוא רואה שכל זה מתרחש כשאנחנו עדיין ביהודה ושומרון, ואין מדינה פלסטינית, ואז הוא אומר לעצמו, רגע, מה, אני הפרייר היחיד פה? אני שעדיין מקווץ את הגבות וזועם בסופר? אני אפסיד מפעלים טובים, אני אפסיד מוצרים טובים, אני אפסיד מחיר טוב ושירות טוב, בגלל שאלה צועקים לי אפרטייד, אבל מדינות ערב כבר מתחבקות עם ישראל ועושות את העסקים, אז גם פה צריך להגיד, זה מחליש את האויבים הכלכליים שלנו, זה מחליש את ארגוני החרם לישראל, זה מחזק גם את אזורי התעשייה שלנו ביהודה ושומרון, וזה בשורה טובה גם בשבילם. זה דבר אחד. כן. דיברנו קצת על שיתופי הפעולה העסקיים הפרטיים שיכולים להיווצר בעקבות הנורמליזציה עם איחוד האמירויות, אבל אנחנו יודעים שהמשלחת של ישראל כללה גם מנכ"לי משרדים, בין השאר מנכ"ל משרד הבריאות. מה בעצם יכול להיות שיתוף הפעולה בין המדינות? עד כמה זה באמת יכול להיות יעיל לשתי המדינות? כן. תראי, קודם כל שיתוף הפעולה הוא ברמת המקרו, הוא לעזור לעסקים הפרטיים לעבוד בצורה יותר יעילה. זה, קודם כל לזה נועד שיתוף הפעולה בין המדינות, כשאנחנו מדברים על הרמה, על הרמה הכלכלית. אני לא מדבר עכשיו, את יודעת, על גז ועל על האפשרות שישראל בעצם תהיה השער לאירופה של גז וכאלה דברים במקום טורקיה היום. אלה באמת דברים שאולי נדבר עליהם בשלב הבא. אבל בואי נדבר על הדברים הקטנים, מה שנקרא. היום יש מוצרים שמיוצרים באיחוד האמירויות ונמכרים בישראל, אבל איך זה עובד? יוצאת מסעית מאיחוד האמירויות, מדובאי. אגב, מדובאי עד לאולפן שלנו זה 27 שעות נהיגה. וואלה, בדקת את זה? שמת בווייז? שמתי בווייז ובדקתי עד האולפן שלנו, בלי פקקים. ותוסיף עוד 3 שעות בתוך ירושלים. טריק. זה שכחת. לא, לא, זה בסדר, זה 24 שעות עד הגבול ועוד 3 שעות עד ירושלים. אבל ערב הסעודית יש שם אוטוסטרדה רצינית, מדובאי עד הגבול עם ירדן. למה אני אומר מסעית? כי הרבה מהתוצרת של המזון ותוצרים אחרים הרבה יותר משתלם ליבואנים הישראלים להביא אותם במסעיות אלינו מאשר במטוסים, שזו הובלה הרבה יותר יקרה.
ואם, ודיברתי עם אנשים עם מסעיות שמגיעות בשבוע הבא לפה, כן. ואם בעבר המסעית הייתה יוצאת מאיחוד האמירויות, מגיעה לירדן, בירדן היו מחליפים מסעית, היו מחליפים מסמכים, זה הכל היה, כולם ידעו שזה מגיע לישראל, כן. אבל שיחקו אותה, שילמו עמלות לירדנים, ושילמו עמלות על המסמכים, ועל החלפת המסעיות ולכל הדברים האלה, היום המסעית מגיעה מאיחוד האמירויות עד לישראל, הרבה יותר קל, הרבה מדהים. יותר פשוט. עכשיו, אבל... אל תתפסו טרמפים רק, תעשו טובה, אני כבר רואה את כל הטרמפיסטים של יוש, מנסים להגיע לאיחוד האמירויות. בחזור אפשר, בחזור אפשר. אבל תראי, צריך להגיד, יש פה דברים טובים, יש פה הרבה הקלות, יש פה גם בעיות לחברות התעופה, לאלאל וכאלה, שעכשיו תהיה להם תחרות. תהיה להם תחרות קשה. תהיה להם תחרות מאוד קשה. טוב, אולי יצטרכו להתייעל, מי יודע, לשפר שירות, נראה. הם יצטרכו לעשות את זה בתקווה שהם יקבלו גם את האפשרות לטוס גם במזרח הרחוק מעל ערב הסעודית. כן. כי כרגע עדיין אין להם את האישור, אם האמירויות יטיסו אותנו למזרח הרחוק. בדרך מעל הקצרה. מעל ערב הסעודית ואלאל מסביב, זאת תהיה בעיה קיומית אפילו כן. עבור אלאל. ארז צדוק, תודה רבה תודה לך. תודה רבה. ערב טוב ושבת שלום כבר שבת נאמר. שלום. דיברנו בתחילת התוכנית על ההחלטה הדרמטית של קבינט הבריאות, קבינט הקורונה, לעשות סגר על 30 ערים החל מיום שני הקרוב. אחת הערים זו בני ברק, ואיתנו עכשיו יעקב וידר, יושב ראש הליכוד בבני ברק, שלום. שלום, ערב טוב. איך מתקבלת ההחלטה הזאת? בצורה מאוד לא טובה, עם כעס מאוד מאוד גדול. תראי, אנחנו בבני ברק עברנו סגר מאוד מאוד קשה. היינו למעשה הראשונים שחווינו את המושג הזה. והסגר הזה, הרי זה פלא, פשוט לא הועיל. במקום להוריד את החולי ואת ההדבקה, זה רק הגביר. בני ברק היא עיר הכי צפופה בישראל. כן. ההדבקה רק התגברה בעקבות הסיפור הזה. וזה משליך שוב על מה הפתרון. הפתרון הוא לא סגר נוסף. אלא לוודא שכספי הציבור, כספי הממשלה, הממשלה העבירה מיליונים לבני ברק, בכדי להגביר גם את ההסברה, גם להגביר את הבדיקות, כדי שיהיו יותר בדיקות, גם אכיפה, וזה לא נעשה, עובדה, בני ברק לא ירדה מרשימת הערים החולות במשך כל התקופה הזאת. בתחילת הקורונה, כשבאמת המצב היה כל כך קשה, אני פניתי גם לשרים וביקשתי את הסיוע, מלבד עזרה כספית שהעבירו גם, ברשות העיר בפועל עמד אלוף, אלוף נעומה, הוא הצליח להביא תוצאות די טובות בהתחלה, אבל כשחזר העגל לידי העירייה ולידי אלה שמובילים כיום את הסיפור הזה, ההדבקה פשוט חזרה להיות ברש גלי, ופשוט המציאות העכשווית היא לא שונה ממה שהיה לפני כן, חודש. כן, עכשיו, אבל לא בוא נוסיף לזה, יעקב, את מה שהיה עם הפרופסור גמזו, שהתנגד לנסיעות לאומן, את העובדה שהרב קניבסקי אמר לתלמידי הישיבה לא להיבדק ולהישאר בתוך הישיבות גם אם הם חולים. כל הדבר הזה, אני מבינה, יצר משבר אמון מאוד מאוד קשה. אולי נוסיף לזה גם את ההפגנות בבלפור שהן מותרות בעוד בתי כנסת וישיבות לא יכולים להתכנס. צריך לומר את זה, יש משבר אמון ויש חוסר אמון של הציבור. אם הציבור מסתכל, אני לא מדבר על ההפגנות, שזה סיפור פשוט הזוי, שיש אלפי מפגינים, עשרות אלפי מפגינים, בירושלים צמודים באישור בגד ובאישור כולם, ובבני ברק אסור להתפלל בבית כנסת 20 אנשים. אז זה הזוי ומוזר, ואני לא מדבר על זה. אני מדבר על העובדה שיש חוסר ניהול של הקורונה בבני ברק. אז לבוא ולחתר את בני ברק בחומות, את העיר הכי צפופה, לחתר אותה בחומות ולסגור את כולם בפנים, לא יועיל. יש לי פתרון מצוין שהצעתי אותו גם לשרים. כן. אני אומר אותו גם אצלכם. צריך שפיקוד העורף ייקח את המושכות בבני ברק, כפי שנעשה בתחילת הקורונה, שיגבירו את הבדיקות, שיגבירו את האכיפה בכולם, לא רק אכיפה סלקטיבית במקומות שנוח לעירייה או במקומות אחרים. כן. צריך גם שיהיה הגברה של הבדיקות, וצריך ככה על ידי זה להוריד את החולי כן. בעיר. אנחנו ראינו בגל הראשון, יעקב, ראינו בגל הראשון שאחרי שהבינו את חומרת המצב גם בחברה החרדית, הייתה משמעת מאוד מאוד קפדנית, הבינו שנשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה דבר חשוב, אנשים נכנסו הביתה, אנשים הסתובבו עם מסכות. מה אתה רואה עכשיו ברחוב? תראי, ברחוב יש מסכות, אבל יש פה בעיה, וצריך להסתכל עליה בצורה מציאותית. תראי, הבעיה הגדולה ביותר היא היעדר בדיקות. יש יותר מדי פחות בדיקות. אם תושב בני ברק מתקשר אליי, לפני יומיים מתקשר אליי, והוא אומר, אשתי יצאה חיובית, אנחנו מבקשים לבני המשפחה לעשות בדיקות או לפנות אותה למלונית, פונים גם למוקד העירוני, מתחננים כבר מספר ימים כדי שיפנו אותה, כדי שאנחנו לא נדבק, וכדי שנעשה בדיקה, שלחו אותנו,
ביום, זה היה ביום רביעי, סליחה, זה היה אתמול, שלחו אותנו ביום ראשון לעשות בדיקה. זה נראה לך תקין, זה עזוי לחלוטין. אין מישהו שמנהל את העסק הזה פה. ונכון, אומר, אומר גם זו שצריך להעביר את זה לידי העיריות, בבני ברק זה קשל. זה קשל, וצריך לשנות את הדבר הזה. עם התקציב להסברה ליחסי ציבור, מישהו קשל בדבר הזה פה. וצריך להחזיר את זה לידיים של פיקוד העורף. זה הדרך היחידה להוריד את ההדבקה, כן. ולא עוד סקר שגם יפגע כלכלית בתושבים וגם בריאותית. השאלה איך בעצם בונים את האמון מחדש, כשהרב קניבסקי ממש יוצא באופן בוטה, אפשר לומר, נגד ההוראה של משרד הבריאות. אני מניחה שהוא כמובן גדול דור וגדול הדור, אבל יש פה איזשהו פער שצריך לגשר. אני אגיד לך, אני עשיתי לעצמי כלל, ואני ממליץ גם לצופים ולשומעים לעשות אותו. אם אתם שומעים משהו בשם רב, תקשו לשאול אותו. אני לא נוטה לשמוע סיפורים בשם רב, אני לא יודע מי תיבר, מי סיפר, מה סיפר, מה ציטטו מתוך דבריו, אין לי שמץ של מושג, כך שאני לא נוטה לקבל את הדברים שנאמרו בשמו, ואני ממליץ לכולם גם לקחת את זה בערבון מוגבל. יכול להיות, וגם יכול להיות שצריך באמת לגרום לכך, להחזיר את האמון, קודם כל על ידי כך שלא עושים איפה ואיפה. אנחנו דיברנו על זה כמה פעמים במהלך התוכנית הזאת, אבל אפילו לא כדי למנוע הדבקה, אלא ברגע שרואים שאין כזה דבר, שיש התקהלות מותרת והתקהלות אסורה, אפשר יהיה להסביר את ההיגיון שבמהלכים של משרד הבריאות. אני אומר לך יותר מזה, בירושלים סגרו שכונות, לא סגרו את כל ירושלים, לא סגרו את כלל התושבים. בבני ברק יש 210 אלף תושבים. לבוא ולכלוא את כולם ולומר, אתם כולכם נגועים, תהיו סגורים, זה פשוט טעות. יש אזורים בבני ברק שהם מקומות ללא חולי כמעט, אין סיבה לסגור אותם. כן. יעקב וידר, אני חושדת שנולדת בירושלים כי אמרת הרגע 200. לא, לא, האמת שלמדתי בירושלים, וזה הדבר היחידי שלקחתי משם. לצערי, אני רוצה לקחת עוד דברים, אבל זה הדבר היחידי, כן. תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה, ערב טוב. תודה לכולם. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך, אם אתם רוצים קצת חדשות טובות ולוהטות, הכינרת שוברת שיאים, מיד חוזרים. תודה שחזרתם. אנחנו עכשיו על שיא של 27 שנים במפלס הכינרת. אחרי חורף יוצא דופן, ולמרות שאנחנו בקיץ עם מזג אוויר חם במיוחד, מפלס הכינרת הוא הגבוה ביותר בחודש ספטמבר, כאמור מזה 27 שנים, ובימים הקרובים צפוי להיות לנו מאוד מאוד חם ועם קצת טפטופים. כל הדבר הזה זה מזג אוויר טרופי לחלוטין. צחי וקסמן, חזאי מטאוטק איתנו. אנחנו רואים אותך, אך לא שומעים. צחי איתנו? עוד רגע נשמע. הנה, אנחנו שומעים אותך. צחי, זה נדמה כאילו הפכנו להיות למדינה טרופית בימים האלה. אוקיי, אז אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד נחזור. ועכשיו נאמר שלום לצחי וקסמן, חזאי מטאוטק בטלפון, שלום צחי. שלום, ערב טוב. אז מסתבר שלא ידענו, אבל אנחנו הולכים להיות בסוג של מזג אוויר טרופי. עברנו אזור בעולם. אנחנו אכן היום הרגשנו תחושות של באמת מדינות טרופיות בעולם. שילובים של טמפרטורות גבוהות ואחוזי לחות מאוד מאוד גבוהים במישור החוף ובשפלה. ממש גם בערי ירושלים בשעות האחרונות הלחות מאוד עלתה, דבר שלא כל כך שגרתי בשילוב של 30 מעלות. מה שמצפה לנו היום, אחרי היום החם הזה, שאגב נשברו גם שיאי טמפרטורה לחודש ספטמבר, באזורים מסוימים, בבירה בירושלים, נשבר שיא של 118 שנים. וואו! כן, עם 42 מעלות שנמדדו היום בירושלים. השיא הקודם היה ב-1902. אני זוכרת את זה. אז נמדדו 41 מעלות, אז היום נמדדו 42.
באזורים מסוימים בעמק החולה אפילו הטמפרטורה האמירה ל-47 מעלות. וואו, אולי, רע... אולי זה בגלל הנורמליזציה עם איחוד האמירויות, הם הביאו לנו גם מזג אוויר כזה. האמת של גוש האוויר שגורם לנו למזג אוויר הזה, הוא אכן מגיע מערב הסעודית ומאיחוד האמירויות. אתה רואה? אתה תמיד צריך לשאול אותי. הייתה לך תחושה נכונה. לגבי מחר, אנחנו מצפים לסוף שבוע חם במיוחד. מחר יישברו שיאים במקומות נוספים בארץ, והטמפרטורות יישארו גבוהות ביותר, גם בצפת, בירושלים, טוב, בכל הארץ. טוב, מתי כל זה מאחורינו? רק לקראת אמצע שבוע הבא, לקראת יום שלישי, ואפילו אולי רק ביום רביעי, אנחנו נרגיש הקלה משמעותית יותר בעומסי החום, וחזרה לטמפרטורות נורמליות, ולא כאלה קיצוניות כפי שנמדדו היום. חברים, תישארו במזגן, תשתו הרבה מים. צחי וקסמן, תודה רבה שהיית איתנו. שערב טוב. תודה לכם. תודה לכם. תודה גם לכם שהייתם איתנו מיד אחרינו, הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין, שבת שלום, להתראות.